שלום חברים וברוכים הבאים לגיימסקור. היום נדבר על הרימיק של אחד מהמשחקים הטובים ביותר של נינטנדו, Paper Mario The Thousand Year Door לנינטנדו סוויץ'. It's me, Paper Mario. האשפים מהבית שמריו בנה יצרו במהלך השנים אין ספור דמויות איקוניות, משחקים עם גיימפליי חדשני וממכר, פסי קול שמוכרים לכל גיימר או נון גיימר, ומעל הכל עיצוב ייחודי, מוקפד ועל זמני שגורם לרוב המשחקים בקטלוג העבר של נינטנדו להיראות מקסימים ורלוונטיים גם 20 שנה אחרי שיצאו. אם יש משהו שנינטנדו מעולם לא הצטיינה בו, זה סיפור. בכל מה שקשור לעלילה, נינטנדו ידועה בעיקר כמאסטרית של טכניקת הקופי-פייסט. מריו תציל את הנסיכה, לינק תציל את הנסיכה, דונקי תציל את הבננה. מאיפה הם מביאים את הרעיונות הגאוניים האלה? לנינטנדו מעולם לא היה עניין בפיתוח משחק עם נרטיב מורכב סטייל Last of Us או Final Fantasy, ויודעים מה? אני בסדר עם זה. מבחינתי עדיף משחק עם סיפור פשוט ולא יומרני שמפנה את הבמה לגיימפליי מוצלח על כל הניסיונות הכושלים לעלילה אפית קולנועית שספגתי פעם אחר פעם בעשור האחרון. ברצינות, היכולת האהובה עליי בכל משחק יוביסופט מודרני היא ללא ספק כפתור הסקיפ קאצל. אך מאחורי העלילות החזרתיות במשחקי נינטנדו ומריו בפרט, מסתתר הומור נינטנדוי שנון ומשובח שפעמים רבות גרם לי לחרוג מהרגל דילוג הטקסטים שלי ולקרוא כל שורת דיאלוג בהנאה עם חיוך גדול על הפנים. ואין סדרת משחקים שמדגימה את ההומור הזה טוב יותר מפייפר מריו. ועכשיו, המשחק הטוב ביותר בסדרה הגיע לסוויץ' בגרסה מחודשת. וחברים, זו לא ההרפתקה שתרצו לפספס. תנו לייק לסרטון, יירשמו עם חדשים, ובואו נתחיל. פייפר מריו ודלת 1000 השנים הוא אחד המשחקים הכי טובים של נינטנדו. נקודה. זה משחק הרפתקאות עם קרבות בתורות, שהוא בו זמנית ה-RPG המושלם למי שחדש בז'אנר, ומשב רוח מרענן עבור ותיקים שרגילים למשחקי תפקידים מורכבים. בקיצור, חובה לכל מעריץ מריו. עם זאת, כשנינטנדו הכריזה שגרסה מחודשת בדרך, אני חייב להודות שעלו בספקות לגבי כמה הרימיק נחוץ. בעוד שאני אוהב את המשחק הזה לא פחות מסופר מריו RPG שקיבל רימיק נחוץ ב-2023, דלת 1000 השנים הוא משחק מודרני יחסית לעומתו, והיה נראה לי יותר הוגן לשחרר אותו לקטלוג המשחקים שבא עם מנוי האונליין של הסוויץ' מאשר למכור אותו כמשחק חדש במחיר מלא. נו טוב, קלאסיק נינטנדו. אך מהשנייה שהתחלתי לשחק ברימיק החדש, הספקות פשוט התאיידו. המשחק נפתח באגדה קצרה וקסומה על עיר עבודה ואוצר מסתורי, שעל פי השמועות נקברו אי שם מתחת לעיר הנמל המפוקפקת ומלאת הפשיעה, רוגפורט. במעבר להווה אנחנו מגלים שפרינסס פיץ' נאלצה לעשות תחנת ביניים ברוגפורט, בדרך לחופשה השבועית שלה, ומאז עקבותיה נעלמו. שים את הכובע מריו, יוצאים לעבודה. Here we go! מנקודה זו מתחילה אחת ההרפתקאות הכי מוצלחות של השרברב הוותיק, כשימצא את עצמו מתמודד עם האוכלוסייה העוינת של רוגפורט, הכוללת שודדים, מאפיונרים וטיפוסים הזויים ומפוקפקים אחרים. בכל אחד מהפרקים השונים שמרכיבים את המשחק, מריו מגיע למקום חדש ומקורי ששובר את שבלונת מסכי השלג מדבר לבה המוכרים. הפעם מריו יבקר ביער מיסטי בו יוביל צבא של יצורים חמודים, בעיירה בה התושבים הופכים לחזירים הודות לכללה מסתורית, ואפילו יתמודד על תואר האליפות בקרבות הגלדיאטור המסוכנים של פארק השעשועים גליצפיט, ויחשוף קונספירציה מתוחכמת סביב היעלמותם של מתמודדי עבר אהובים. בכל פרק נכיר גם חבר צוות חדש שילחם לצידנו, לחזק את יכולת הקפיצה והענפת הפטיש של מריו, ונלמד תנועות התניידות שימושיות כמו היכולת להתקפל לאווירון או סירת נייר, ולהגיע למקומות סודיים חדשים. כל לוקיישן ייחודי ומתגמל חקירה יסודית, עיצוב הדמויות וההנפשה נוטפים אופי וקסם, יש פה כל מה שחובבי הרפתקאות אוהבים ובכמויות. אבל מעל הכל, החוזקה של המשחק היא הכתיבה. 1000 השנים הוא אחד המשחקים הכי מצחיקים וציניים בקטלוג האדיר של מריו.
כל אינטראקציה עם דמות משנית או ראשית בעולם מספקת בדיחות ועקיצות מקוריות, והסיטואציות המוטרפות בהן מריו מוצא את עצמו גורמות לממלכת הפטריות ומעבר להרגיש מרעננת ומפתיעה מאי פעם. בין פרק לפרק נתעדכן במעשיהם של פיץ' ובאוזר. הנסיכה, שנחטפה על ידי עם חייזרי כובש בשם אקסנאוטס, מפתחת קשר מפתיע מאוד עם פיסת טכנולוגיה מתקדמת. בעוד שבאוזר עודה במיניונס המסכנים שלו בדרכו לעצור את מריו ולחטוף את פיץ' בחזרה מהאקסנאוטס, שבחוצפתם פלשו לתחום עיסוקו העיקרי. קטעי המעבר האלה מכילים קטעים כל כך חזקים שגם 20 שנה אחרי יציאת המשחק המקורי הם חקוקים טוב טוב בזיכרוני, ואני בטוח שישארו שם גם ב-20 הבאות. אז המשחק המקורי אדיר. מה חדש ברימייק? דבר ראשון, גרפיקה וסאונד מחודשים. האפקטים והשינויים הקטנים שנוספו ברימייק גורמים לו לראות בדיוק כמו שאני זוכר אותו, ועם זאת, לגמרי מודרני. אני חושב שזה אחד מהמשחקים הכי יפים של הסוויץ'. למרות שזה רימייק למשחק בן 20, איכות התמונה גורמת לו לראות יותר טוב מפייפר מריו אוריגמי קינג שנבנה עבור הסוויץ' המודרני. כל פיסת נייר שמרכיבה את עולם הקרטונים הצבעוני הזה מרגישה מוחשית ומפורטת. עשרות ולפעמים מאות דמויות ממלאות את הפריים ומטילות צללים איכותיים והשתקפויות מרשימות. נינטנדו החליטה שהמשחק ירוץ על 30 פריימים לשנייה במקום 60 כמו במקורי, ובתמורה המשחק נראה חד ויפהפה, רץ חלק לכל אורכו, ובתכלס זה לא מסוג המשחקים בהם ממש מורגש ההבדל. אם אתם כמוני ואוהבים לעשות את כל הסייד קווסטים שיש למשחק להציע, תתכוננו לכמות מכובדת של התרוצצות ובקטרקינג בין האזורים השונים. אחד מהחידושים ברימייק הוא חדר המאפשר לנו לעבור במהירות בין האזורים הראשיים השונים. גם פס הקול המצוין של המשחק קיבל עיבודים חדשים, ובעוד שהמוזיקות יפהפיות, אני חייב להודות שלא כל הגרסאות החדשות עולות על המקור. לשמחתנו יש טאג שניתן להבזר, המאפשר לשחק את המשחק עם פס הקול המקורי. תוספות אחרות הן 2 קרבות בוס חדשים ומאתגרים, אפשרות נוחה להחלפת חברי צוות מבלי להיכנס לתפריט, טיפים שעוזרים לנו להיזכר לאן ללכת בכל רגע נתון, ועוד מגוון שיפורים לחוויית המשחק הכללית. דברים שנינטנדו יכלה לשפר בעיניי הם יותר אופציות בהגדרות המשחק, כמו הנמכת אפקט הדיבור של הדמויות שיכול להיות לפעמים מעצבן, אופציה להרצת טקסטים מהירה, ויותר מהכל שיפור הסייד קווסטים החזרתיים שרובם דורשים מאיתנו לרוץ הלוך וחזור למספר אזורים עבור פרסים די שוליים. נו טוב, אולי זה יקרה ברימייק הבא של המשחק, כשיצא לסוויץ' 5 פרו. לסיכום, על הנייר, פייפר מריו ודלת 1000 השנים הוא עוד רימייק שנינטנדו הוציאה כדי למלא את הזמן עד יציאת המשחק הגדול הבא, שייתכן שייצא במקביל להשקת מכשיר ההמשך. אבל בפועל קיבלנו רימייק מושקע לאחד מהמשחקים הטובים ביותר של נינטנדו, שהיה מוכר בעיקר למעטים שקנו את קונסולת הגיימקיוב, ויקבל סוף סוף את תשומת הלב לראוי על ידי קהל השחקנים הרחב בהפרש של הנינטנדו סוויץ'. מעבר לעובדה שרימייק זה כסף קל עבורה, בין הרימייק של סופר מריו RPG לדלת 1000 השנים, אני חושב שנינטנדו גם מנסה לשאול אותנו האם אנחנו רוצים לראות את הסדרה חוזרת למקורותיה האהובים, להבדיל מהמשחקים האחרונים שזרנחו הרבה אלמנטים בסיסיים של משחקי RPG. אז אם בא לכם משחק הרפתקאות מצחיק, מקורי, ארוך ומספק בכיכובו של מריו, תעשו קפיצה משולשת זריזה לעבר עותק של הרימייק החדש, ותראו לנינטנדו שזה הכיוון. מי יודע, אולי זה יעזור לנו לקבל עוד משחק פייפר מריו אמיתי, מבלי להמתין לו עוד 1000 שנים. הציון שלי לפייפר מריו ודלת 1000 השנים, 92. רימייק מעל המצופה, גם אם לא מושלם, למשחק אגדי. שיחקתם או מתכננים לשחק? כתבו לי בתגובות, תנו לייקים אהבתם, סאבים חדשים, ואנחנו נתראה בקרוב בסרטון הבא של גיימסקור. ביי חברים.